מצער מאוד שמשטרת ישראל הגישה כתב אישום שלטעמנו מלא בחורים ראייתיים קשים מאוד. אין שום ראייה שתומכת במה שכתוב בכתב האישום. כפי שאנחנו רואים ביום יום בזמן האחרון, משטרת ישראל עומדת בפני לחצים, והפרקליטות גם, בפני לחצים קשים וכבדים מאוד, של גורמים גם בתקשורת וגם בממשלה שמנסים לעשות דרך להגשת כתב אישום. גם במקרה הזה ראש הממשלה אפילו צייץ ותייג את השם של נאסר חרירי כדמות שצריכה להיות מאחורי סורג ובריח, וזה ממש השפעה על ההליך המשפטי, זיהום של ההליך המשפטי. אנחנו מאוד מצטערים שהפרקליטות מיישרת קו עם הלחצים האלו ומגישה כתב אישום ללא ראיות. אנחנו מאמינים ובטוחים שבית משפט יעמוד כחומה בצורה ויבחן את הראיות בתיק וישחרר אותו לאלתר.